יש לנו עוד אורח יקר שהגיע איתנו הערב, אפרים רייכנברג, תושב באר שבע, יליד 1927, ששרד גם הוא את הניסויים של מנגלה, ובמשך שנים היה מגיע אל הקורס ומעביר את העדות. שנה שעברה, בפעם הבאה שהגעת אלינו, גם צילמנו ותיעדנו את זה כדי שנוכל לנצור את הסיפור המאוד מיוחד שלך, ורצינו בהזדמנות הזו גם להכיר לך תודה על השנים שבהם הצטרפת אלינו לקורס. תודה רבה. טוב, ראשון רציתי להגיד תודה, למדנו הרבה ממי שדיבר לפניך, ואני חושב המסר זה אל תשכח בני אדם, אני חושב זה המסר הכי חשוב שאני לימדתי וטוב לכל רופאים וסטודנטים. טוב, אני רק רוצה להגיד תודה למאט, דקטור מאט פאק, שעשה כל המאמץ לערב הזה, בלעדו לא הייתי קיים הערב הזה וכל הקורס שהוא עובד קשה ותורח, כמעט בהתנדבות, רק ללומד את החשיבות של הנושא. רציתי להגיד תודה במקס בשם הפקולטה. המושב השני, אנחנו נדבר על השפחה ג'נטי, ואני רוצה להציג את פרופסור אוהד ברק, המנחל המכון לג'נטיקה במרכז רופאים סורוקה, בראש מרכז מחקר לאומי מחלות נדירות, המדע על שם מוריס קאן, באוניברסיטת בן גוריון, לדבר איתנו. כל מה שאני אגיד הוא קטן, מקבלים פרופורציות, מה גם שהן מרשימות בכל. אני בגנטיקה, אוקיי? בגנטיקה יש כמה אלמנטים שהם מעוררים כל יום את המחשבה על הדברים ששמענו. דבר ראשון, נושא שלא אוהבים לדבר עליו, אבל חלק מהעבודה שלנו היא לא ליצור חיים ולא לרפא אנשים, אלא להיות מעורבים בהפסקה של חיים. תחום של רפואה, שכשאדם הולך ללמוד רפואה, זה לא בדיוק מה שהוא חולם שהוא יעשה, והוא מוצא את עצמו בתחום הזה, ודווקא כשאתה בתחום הזה, אז כל יום המחשבות על מה שדובר היום עוברות במוח, ואתה מנסה להבין איפה הגבולות, איפה הגבולות המותרים, איפה הגבולות הסבירים. המסר הראשון והעיקרי מבחינתי הוא מה שאנחנו קוראים בגנטיקה קלינית, Non-Directive Genetic Counseling, או ייעוץ גנטי לא מכוון. עכשיו, למה אני מתכוון? כשיש עובר והוא חולה מאוד ויש החלטה להפסיק את ההיריון, זו החלטה לא פשוטה. ההחלטה היא לא שלנו, אוקיי? ההחלטה היא של האישה, וזה ההבדל המרכזי והיחיד כמעט בין מה ששמענו לבין מה שאנחנו עושים. ואם האישה היא דתייה והיא החליטה לא לבדוק בהיריון והכל מתנהל כתקנו והעובר נולד חולה במחלה זו או אחרת, הכל טוב והכל ברור והכל שקוף. אבל יש גם אישה שהחליטה כן לעשות את הבדיקות בהיריון והיא החליטה לבדוק, ניקח את המקרה הפשוט של תסמונת דאון, אוקיי? ויצא חשד לה והיא עשתה מי שפיר ויצא במי שפיר שזה תסמונת דאון, ויושבת מולך הרופא ואומרת, אני משאירה את ההיריון. עכשיו, אתה כרופא שגדל על רפואה, אומר, רגע, מה הולך כאן? עשית בדיקות דם, עשית זה, עשית זה, בסוף יצא ואז... ולהבין באמת לעומק, שהאישה הזאת הרגישה בעיטה בבטן שלה, ויש לה תינוק שם, והיא צודקת לגמרי, והיא לא יכולה להפסיק את ההיריון הזה. אישה אחרת אולי כן תפסיק, היא לא. ולקבל את זה לגמרי, ולחבק לגמרי, וללוות את ההמשך לגמרי, זה משהו שלוקח זמן לרופא לעשות, ויש ספרות על זה, אוקיי?
אז הרפואה, זה בעצם גם היה מסר משתי התאומות, נכון? להקשיב, לעשות מה שהחולה רוצה. אם אתה לא עושה מה שהחולה רוצה, חצית את הגבול. ולא משנה אם עשית את זה בכוח, או עשית את זה בחיוך, או עשית את זה בכאילו אהבה, אבל לחצת לכיוון שונה ממה שהחולה רצה, והכרחת אותו באותו רגע, לא ממש הכרחת, אבל דחפת אותו או אותה לעשות משהו שהיא בעצם לא רוצה. אני אוהב תמיד לשים דברים בקיצון, כי בקיצון אנשים זוכרים, אוקיי? עד מתי מותר להפסיק הריון במדינת ישראל? לפי החוק, אם יש בעיה קשה לעובר, עד שהראש בחוץ. עד שהראש בחוץ. עד שהראש בחוץ, עד הלידה. האם אישה שבשבוע 37 להיריון מחליטה, בגלל מחלה נוראית של העובר, להפסיק את ההיריון, אנחנו במדינה הזאת מקבלים את זה, וזה בסדר גמור, זו החלטה שלה, וזו החלטה אפשרית, סבירה. שעתיים אחרי זה נולד העובר, היא שלפה סכין. זה לא הדבר הכי נורא בעולם. זה לא רצח, זה רצח של תינוק על ידי אימא. האם יש בעצם הבדל? מילים אחרות, גם בשבוע 12 או בשבוע 20, זה דילמות מאוד קשות, מאוד אמיתיות, ואני אומר את זה בתור מי שחתום על הרבה מאוד הפסקות הריון, וחתום בלב שלם, אבל אני חתום בלב שלם, כי הנשים, אני יודע שכל אחת מהנשים שישבו מולי, ידעה שזכותה המלאה לקבל איזה החלטה שהיא רוצה, בלי שום לחץ, בלי שום לחץ כאילו עדין או מכוון או דוחף. אוקיי, אז ההחלטה בידי האם, ה-non-directive counseling, אני חושב שזה הגבול. מי היה מנגלה? מנגלה היה רופא כנראה מצוין, מאוד שפטן, מאוד אגו, כי הוא רצה להצליח במחקר, הוא רצה להגיע לדברים מעניינים, הוא רצה להיות פורסם. לא חסרים כאלה בינינו, לא חסרים. ולבדוק את עצמנו, אני תמיד אומר לאנשים, ככל שאתה עולה בהיררכיה, תבדוק אם אמרת בוקר טוב למנקה. כאילו, זה היה, אוקיי? ככל שאתה יותר מעוניין במחקר, יותר מעוניין ב... כשיש מחקר שאני נורא מעוניין בו, ויושב מולי, מולי משפחה והיא לא מעוניינת, לא מעוניינת. אני לא לוחץ, אני מסביר את היתרונות, אבל זהו, אוקיי? ולא משנה כמה אני מעוניין בזה. השבחה גנטית, זה השם שלא אני בחרתי, זה שם שנבחר למושב הזה. יש בזה משהו מפחיד, אוקיי? השבחה גנטית. וזה עוד דבר שצריך בתחום שלי לזכור. אנחנו לא עוסקים בהשבחה גנטית, אוקיי? לא עוסקים בהשבחה גנטית, לא מחפשים עיניים בצבע X ולא בכובע מסוים, לא משבחים גנטית. לא הטריטוריה שלנו, לא מתקרבים לטריטוריה הזאת, לא קשורה אלינו בכלל, אוקיי? אנחנו כן עוסקים במחלות קשות. במחלות קשות אנחנו כן עוסקים, אנחנו כן עוסקים במניעה של מחלות קשות, בתנאי ש... אפשר באמת למנוע? האם אפשר? כן, אפשר. כלים יש, כולל להשבחה גנטית. יש טכנולוגיות היום של ג'ין אדיטינג, של לערוך את הגנום. אפשר להיכנס עם טכנולוגיה שנקראת קריספר למקום איזה שרוצים בגנום, לשנות שם תאות שרוצים, להוציא חלק, להכניס חלק, וזה עובד בבעלי חיים מצוין. זה כבר מתחיל לעבוד בתאים של אנשים יפה מאוד. והיכולת קיימת. יכולת ומה אתה עושה איתה, זה תמיד הגבול, אוקיי? יכולות, אפשר לעשות קור אטומי לאנרגיה, אפשר לעשות פצצת אטום. אפשר, ואיפה הגבול בין היכולת לבין העשייה, זה משהו חשוב. וכאן אני נכנס לטריטוריות שנראו לנו פעם,
היום נראות לנו טריוויאליות, כן? IVF, הריון מבחנה, אוקיי? 1978, הריון המבחנה הראשון בבני אדם. כבר הוכח בחיות שזה עובד, הכל טוב, הכל יפה. מישהו ב-1978 העיז לעשות את תינוק המבחנה הראשון. בטכנולוגיה שעובד בבעלי חיים, אבל ראינו המון דברים שעובדים בבעלי חיים ובבני אדם קוראים דברים אחרים. כלומר, מה שהיה יכול לצאת לו זה דברים משונים. באותה עת בדיוק, מעבדה אחרת, גם בעולם המערבי, הייתה עם אותם כלים, אותן יכולות, ושם הבוס קיבל החלטה שהוא לא עושה את זה. הוא לא עושה את זה כי זה מסוכן, כי מבחינה אתית הוא לא נכנס לבוץ הזה. רוצה אלוהים וזה עבד, רוצה אלוהים וכנראה שעשרות שנים אחרי זה אנחנו רואים בסך הכל מעט מאוד בעיות, וזה מאפשר להמוני אנשים שלא יכלו אחרת להוליד ילדים, אבל היה כאן מישהו באיזשהו שלב שלקח סיכון, אז כאן כבר מטושטש, אוקיי? טיפה מטושטש. אחרי זה נכנס אבחון טרום השרשה. אבחון טרום השרשה, אתה בודק את העובר בהפריית המבחנה למחלה מסוימת. אתה לוקח מהעובר תא בודד, מתוך, בהתחלה כשעשו את זה בשלב של 8 תאים, ואתה מניח עוד, תאים עוד לא החליטו מה יהיה ראש, מה יהיה זנב, מה יהיה, ואתה לוקח תא בודד, בודק עליו האם העובר הזה בסדר או לא, אם המחלה או לא, ושם עובר שנבדק והוא בלי. האדם הראשון שלקח מעובר אנושי, תא בודד, והחזיר עובר שהתחיל מבלי אותו תא, אם ידיו לא רעדו, אני לא יודע מה כן רעד, אוקיי? שוב, אז יש כאן דברים שאתה נאלץ או לא נאלץ, אתה יכולת לא לעשות, יכולת כן לעשות, אוקיי? איפה הגבול בין המחקר שהוא פורץ דרך, לבין מה מותר אתית, מה אסור אתית, איפה אתה... והאמת שזה חוזר לאותו דבר. אתם זוכרים את האישה, מה אמרתי? היא החליטה. אם הזוג הזה, הוסבר לו בדיוק, מה הסיכונים, מה יכול להיות, מה האפשרויות, בדיוק, בדיוק, ואין שום דבר שאי אפשר להסביר לכל אדם, אוקיי? אז... אז זה קשה, אוקיי? מבחינתי לפחות. אם אתה לא הסברת, אם אתה לא באמת עירבת עד הסוף את האדם שעובר את זה ונתת את ההחלטה באמת בידיו בלי לחץ, אז אתה בסיפור אחר. זה סיפור קצת סקסי לדבר עליו בשנה הזאת, אבל נדבר עליו כי הוא בכל זאת סיפור יותר רלוונטי אולי, וזה בחור סיני בשם ג'יאנגסו, והוא החליט לעשות משהו שהרבה יכלו לעשות, אוקיי? הוא לקח תאים של אדם, עובר של אדם, בשלב של תא בודד, עם קריספר שינה בו משהו, והחזיר את זה לרחם. הוא עשה את זה עם תאומים, שימו לב תאומים, יש תמיד תאומים. ונולדו התאומים הראשונים בעולם, שעברו שינוי על ידי קריספר, שהגנום שלהם השתנה. עכשיו תבינו, בגנטיקה המודרנית כיום בעולם יש דבר אחד שאתה לא עושה. אתה משנה גנים בתאים של ריאות, בתאים של עיניים, אתה לא משנה גנים בתאי רבייה, בתאי זרע או תאי ביצית, כי אתה מכניס משהו להתרבות של המשך הדורות, אוקיי? וזה כלל שאף אחד לא מעיז בשום מקום בעולם לעבור עליו. והבחור הזה, רופא, מוצלח, מבריק, מחליט לעשות את זה. הוא לא עושה משהו שאחרים לא יכלו לעשות. יש לו את הטכנולוגיה, כמו להרבה אחרים, הוא מחליט לעשות את זה. ועדת הלסינקי, לא בדיוק. על מה הוא מחליט לעשות את זה? הוא מחליט לעשות את זה לזוג שהבעל חולה נשא HIV, והוא אומר, הוא ישנה, יש לאחוז מסוים מהאנושות, שינוי באיזשהו גן, באוכלוסייה הרגילה, שמקודד לקולטן שה-HIV, הווירוס נכנס דרכו לדם. אוקיי? אז מי שנולד עם המוטציה הזאת, בחיים לא ידבק ב-HIV. זאת אומרת, יופי, אני אצור עוברים,
בני אדם שלא ידבקו ב-HIV. מה התירוץ שלי? האבא שלהם הוא עם HIV, אז הנה הם לא ידבקו. אבל זה בולשיט, כי היום חולי HIV שוטפים את הזרע, והעוברים לא, ומטפלים קודם. אפשר להגיע היום למצב שהסיכוי שבן של חולי HIV ידבק ב-HIV הוא שואף מאוד לאפס, אוקיי? אז זה היה, אז זה כבר רמאות מספר אחת. דבר שני, ואני מניח שהוא שכנע את המשפחה בזה, אוקיי? דבר שני, הוא הכניס את השינוי הזה לשתי התאומות, וכבר בבדיקה הראשונית שלו, לפני שהוא החזיר את העוברים פנימה, הוא ראה שבאחת מהתאומות הוא שינה את זה רק, יש שני עותקים של הגן הזה, הוא שינה בעותק אחד ובשני השינוי לא נכנס. מילים אחרות, לא השתנה כלום, היא עדיין, נניח שזה היה מונע ההדבקה, לא, היא עדיין זה. ובעוברית השנייה מסתבר שהשינוי בכלל קרה אחרי חלוקת התא הראשונה, וחלק מהתאים יצאו ככה וחלק יצאו בלי השינוי. במילים אחרות, בולשיט, אוקיי? אז מה דחף את האדם הזה? הוא היה, מזכיר לכם מישהו אחר, כן? הוא היה מוצלח, צעיר, מבטיח, הוא יכול היה, היה לו את ההזדמנות, והוא החליט לעשות מה שהוא רוצה, לא מה שהיה נכון לחולים שלו, אוקיי? הוא היה מאוד מאוד אמביציוזי, הוא רץ להודיע על זה בכינוס העולמי הזה, הצד השני של הסיפור, רגע, זה המקרה הראשון בעולם שנולדו תינוקות עם שינוי שהוכנס על ידי קריספר, אין חיות, אין, בסדר? כלומר, האם יש על הרפואה של השואה מטיפול במלאריה עם כלורוקווין ועד כל מיני דברים שהם תולדה של המחקרים והרפואה שנעשו בשואה ואנחנו נהנים מהם היום, אוקיי? שזה בדיון אחרי זה אולי יעלה, כלומר, האם זה שדבר נעשה לא קשר, האם התולדה שלו אתה יכול... אני אקפוץ למשהו שונה לגמרי, אבל שמתקשר כי אני זורק דברים של הדיון בהמשך. זה משהו שמטריד אותי לא מעט. הוא עלה בכינוס על גנטיקה ורפואה בארץ לפני... 3-4 שנים, סגור 20 גנטיקאים מהארץ ומארצות הברית בכירים. ועלתה השאלה שעולה עכשיו כל יום, אני לא יודע כמה אתם מודעים לזה, בדיקות גנטיות לקביעת יהדות, אוקיי? וזה נושא שמתבשל ולא נפטר. והגיעה אישה מיהדות רוסיה, ורצתה להציג, היה דיון האם היא יהודיה או לא, והיא באה לבית משפט בארץ, והיא אומרת, רגע, יש לי, עשיתי 23andMe, עשיתי בדיקות, הנה אני יהודיה. בית המשפט התלבט, והיו כמה מקרים דומים, והייתה פסיקה שקיבלה כזה דבר, בבית משפט רבני, וב-2019, בשנה האחרונה, זה עלה לבית המשפט הרבני העליון, והוא, הפסיקה שלו הייתה שבשביל להגיד שמישהו לא יהודי, הם לא מוכנים לקבל בדיקה גנטית. הם לא פסקו מה קורה בשביל להוכיח שמישהו כן יהודי, כלומר לכולה. עכשיו, אני רשמתי כאן כמה מילים למטה, אוקיי? גזע יהודי, סימן שאלה. בדיקת גזע רשמית בישראל, אוקיי? גזע יהודי, בדיקת גזע רשמית בישראל. מה זה יהדות? מה זה יהודי? שאלות מאוד עמוקות, מאוד זה. אבל אני את ההחלטה שלי אישית, וזה פתוח לדיון, באותו כינוס מצומצם סגור, היה בחורצ'יק בשם ארנו מוטולסקי, שאז היה בן 87. מאז הוא נפטר כבר. מגדולי הגנטיקאים בעולם, יהודי עבר לא פחות מאשר התאומות שפגשנו היום. והיה דיון שם, היה דיון של בעד ונגד, ואני עצרתי את הדיון ואמרתי, אתם יודעים מה, לא מעניין אותי מה אתם אומרים, אני רוצה לשמוע מה הוא חושב. כי הוא זה ש... כן, מה שיש...
מה שאני אדבר היום, מה שישאר לכם מהערב הזה, זה, זה התאומות, נכון? כאילו, הוא ה... והוא היה חד וחלק, הוא היה חד וחלק, הוא אמר, לא, לא יכול להיות. הוא אמר, ברגע שמדינת ישראל תבדוק בדיקות גזע גנטיות, חוקית, ותפעיל את זה ככלי חוקי, בדיקות גזע יהודי במדינת ישראל, מעבר לזה שלא נשמע טוב, אבל מה ימנע מגרמניה עוד 20 שנה, או הונגריה, הונגריה לא, לא פחות, אולי היום יותר, אני נשוי להונגריה, ואני יודע מה מידת האנטישמיות ששורה שם. מי, איך נוכל לבוא להגיד להם, אל תעשו בדיקות גזע לבדוק, אל תעשו בדיקות דם לבדוק מי יהודי. אל תעשו בדיקות דם לבדוק מי יהודי, אוקיי? No way. אז זה מחשבות, קצת מהאקלקטי, קצת פזור. תודה. תודה, פרופסור ברק. יש לי את הזכות להציג מישהו שלא צריך להציג, מורי ורבי פרופסור שמעון גליק, הוא גמר בספר רפואה ב-1955, טוב, ואנחנו מדבר על ג'נטיקה, אני חושב יש לו כמה נינים עכשיו? 98, סבא רבא ל-98 נינים, טוב אדם, טוב לדבר על הנושאים האלה, פרופסור גליק ידבר השפחה ג'נטי בעולם היהודי. תודה רבה, פרופסור גליק. תודה רבה, ואני מודה על ארגון הכנס החשוב הזה. ואני רוצה להדגיש לפני שאני מתחיל שכל מה שאני מדבר עליו בקשר להשפחה זה רק תיאורטי. שלא תבינו מי אותי לא נכון, במיוחד בקשר לשינויים בג'רמליין. הטכניקות הקיימות כיום אינם, כפי ששמענו מפרופסור ברק, אינם מוכנים לשימוש בבני אדם. זה דעה אחידה בין מדענים ואנשים שעוסקים בביו-אתיקה. קודם כל, תופעות לוואי עדיין לא ידועים. גם טכניקות להפוך בחזרה עוד דור אחר, מה שעשו בדור זה, עוד לא יודעים. אז יש הסכמה כללית לאיסור טיפול זה, גם לרפות מחלות גנטיות ברורות, וקל וחומר לטיפולים להשבחה. אבל אני רוצה לשתף אתכם בניסיון מחשבתי, a thought experiment, תחשבו איתי. נניח שהשיטות שופרו, ויכול להיות ששופרו גם על ידי אנשים בסין או בקוריאה שהחליטו לעשות את זה בלי להתחשב בנורמות. ומצאו שאין תופעות לוואי משמעותיות, לא רק בדור זה, אלא גם בדורות הבאות. גם כן, נניח גם כן, שפותחו שיטות שאפשר להפוך את זה. והגענו למצב שקיימת היתר כללי לשימוש בשיטה כדי למנוע מחלות. נגיד שהגענו לשלב כזה, זה לא יקרה, אני חושב, בחיים שלי, אבל אנחנו מתקדמים לכיוון זה. אז אם אנחנו יכולים לעשות את זה לטפל במחלות, האם אפשר להשתמש בזה להשבחה? זה מעלה את כל הנושא של יוג'ניקס. אז קודם כל, ממה נובעת ההתנגדות האדירה לשימוש להנדסה גנטית לתורך השבחה? מה זה שונה בקשר להשבחה? ראשית כל, הניסיון של השואה יוגניקה. יוגניקה קיבל בהחלט שם לא כל כך טוב, זה נתן צל כבד מוצדק על כל שיטה מזכירה את יוגניקה. שנית, היו סופרים שכתבו ספרים כמו The Boys from Berlin, Brazil וכו', שסיפרו איזה דברים אפשר לעשות בשימוש לא לטובה משיטה.
גם אנחנו יודעים שמשל ספורטאים משתמשים כיום נגד החוק בזריקות של טסטוסטרון וכל דברים כאלה כדי להיות מסוגלים להתחרות נגד אחרים שלא משתמשים בזה. ויכול להיות אם ככה, אפשר לראות שבעתיד, שחבר כאלה ישתמשו בהנדסה הגנטית על הג'רמליין כדי ליצור ספורטאים שיכולו להתחרות. אלה הן בעיות שאנשים מעלים בקשר להשפחה. אבל מצד שני, אני חושב שחשוב לא ליפול בפח למה שנקרא genetic exceptionalism. יש כאלה ששומעים את המילה גנטיקה, נכנסים לסטרס. למשל, כשהתחילו לעשות PGD, שמענו שעושים pre-implantation genetic diagnosis, ישבו אתיקאים פה בארץ ורצו לתת הנחיות בשביל מחלה כזאת כן, בשביל מחלה כזאת לא. אותם אנשים לא חשבו לדקה לעשות אותו דבר בקשר להפלות. להגיד הפלה בשביל דבר כזה מותר, בשביל הפלה דבר אחר אסור. למרות שמבחינה מוסרית הרבה יותר חמור להרוג עובר בזמן ההיריון מלהרוג איזשהו אובן שכבר קבע. אז יש לנו פחד אדיר בקשר לכל נושא של גנטיקה. אז מבחינה עקרונית בקיים שתי שאלות עקרוניות. האם אפשר להבדיל קונספטואלית בין טיפול להשפחה? לא כל כך פשוט. מתי פרוצדורה נחשבת טיפול ומתי נחשבת השפחה? שאלה ראשונה. ושנית, האם אפשר להבדיל בין טיפול להשפחה, האם להתיר רק טיפול ולא השפחה? ואני רוצה לטעון שתשובה לשני דברים היא שלילית. ראשית, ברפואה קונבנציונלית, אנחנו כבר עוסקים בהשפחה. כל זמן שאנחנו נותנים חיסונים, אנחנו משפיכים את היכולת של הגוף להתמודד עם מחלות, יותר טוב מהמצב הטבעי של הבן אדם. עכשיו אני אתן לכם דוגמה תיאורטית. נגיד שעל ידי הנדסה גנטית בג'רמליין, אנחנו יכולים לגרום למצב שהעורקים הקורונריים יהיו יותר רחבים, או שה-HDL יהיה יותר גבוה. שני הדברים האלה, בהחלט, אני חושב, תסכים איתי, ישפרו את הבן אדם להיות מסוגל להתמודד עם מחלת לב. זה השפחה. אתן לכם דוגמה אחרת. סביר להניח שלמחלות דיכאוניות רציניות קיים מרכיב גנטי. האם השפחה זו תהיה מקובלת למנוע מחלות כאלה? גם בתוך הספקטרום של נורמליות יש ברור כיום שישנם וריאציות גדולות על איך אנשים מגיבים לדחק. ישנם עבודות שמראות שהבדלים בגנים משנים את הנטיון לדיכאון, וישנם עוד מחקרים בנושא. בין השטחים שאנשים מאוד מתנגדים לשנות דבר, אפשריות, זה להעלות אינטליגנציה. אני רוצה להעלות אינטליגנציה שהילדים שלי אולי ישתמש בהשפחה. לכאורה, הנטייה הטבעית זה לחשוב שזה לא טיפול, זה בהחלט השפחה. אבל יש ניסויים שמראים כיום שככל שרמת המשכל, ה-IQ עולה, אדם חי יותר, מעריכים את החיים. אוקיי? אז אפשר לטעון בצדק ששימוש בתאי ג'רמליין ודבר כזה לשיפור אינטליגנציה מהווה טיפול ולא רק השפחה, הרחבה, השפחה. אז קודם כל קשה להגדיר קו ברור בין השפחה וטיפול, וגדולים ממנו כבר התיישו מלציין קו מבדיל ברור. אבל נגיד שאנחנו נצליח למצוא קו מבדיל. אז השאלה היא, מי אמר שרפואה תפקידה רק טיפול? אם אנחנו מסתכלים את ההגדרה של WHO על בריאות, זה הרבה יותר רחב מרק טיפול במחלות. אנחנו מסתכלים
WHO נותן הגדרות בגישה מאוד הוליסטית. המתנגדים מתארים אפשרויות מדאיגות של הורים שרוצים, למשל, להעלות את הגובה של הבן שהוא יכול להיות כדור סלן מצוין. אבל אפשר לראות דברים שחולים ירצו להכניס לילדים שלהם תכונות מאוד רצויות שיכולים להרחיב מאוד את האופקים של הילד. אני בא מארצות הברית, האתוס האמריקאי הוא השמיים הם גבול, הגבול. ואני מניח שבארצות הברית אם שיטות יתפתחו וייכנסו לשימוש. אוקיי, מה גישת היהדות בנושא הזה? לפי מטרות התורה, מטרות אדם הם לשרת את האל ולפעול את שמו, וכל פעולה שמחזקת את האפשרות הזאת היא מבורכת. אי לכך, מלאך הרפואה תמיד היה מאוד מבורך. הרופאים, היהודים נכנסו לרפואה באופן קיצוני. וגם כן, אם אנחנו מסתכלים מה היהדות מסתכל על הרפואה, יש פסוק בתורה, כל המחלה, הקדוש ברוך הוא מבטיח, כל המחלה ששמתי ממצרים, לא אשים עליך כי אני השם רופאך. אם הוא לא מציל מחלה, אז הוא איך הוא רופא. אז כנראה רק שם כבר מגדירים רופא, מישהו מונע מחלות. גם הרמב״ם מדגיש מניעה מחלות כחובה דתית. יש עוד סוג של אנשים שמתנגדים לכל נושא האלה של הרווחה. קיימת רתיעה לשחק, to play God, אסור לשחק אלוהים. מפריע לטבע. והגישה הפחדנית היא בדרך כלל זרה ליהדות. אנו מצווים לפי הקלאסיקה להיות שותפים לבורא עולם בהרבה מובנים. מילאו את הארץ וכבשוה. הפסוק אשר ברא אלוהים לעשות מפורש, העולם לא מושלם ואיננו מצווים לעשות, לשפר את הבריאה. המהר"ל מפראג כתב שהיצירתיות של בני אדם היא עולה על זו של הטבע. רב סולובייצ'יק בדורנו הזל טען שיצירתיות היא אחריות של בני אדם ולא מונופול של הקדוש ברוך הוא. וההשתלטות של אדם על הטבע מאפשרת לו לפעול בהתאם לאחריות שלו בעולם. כמובן אנחנו מוסרים כנגד יוהרה לחשוב שאנחנו אלוהים, אבל בדרך כלל כל פעולה שאנחנו מציעים שלא נאסרה בפירוש מותרת. המקורות בתלמוד, בתורה, הכירו בכוח הגנטיקה התורשה וגם ניסו בדרכים שידועות להם, לא עושו הנדסה גנטית, גם כן לשפר ולהשפיע על הגנטיקה. אפשר גם כן לראות בניסיון לשפר את הדורות הבאות סוג של חסד, אפילו חסד של אמת שלא מקבלים על זה פרס. אבל בעיה לגיטימית היא, ואני אזכיר את זה לא באחרון, שהכנסת השפחה גנטית עלולה ליצור שתי חברות. אלה שמעמדם מאפשר ניצול אפשרויות הזאת, והשנייה, המסכנה, ענייה תישאר מאחור. ויבצעו שני סוגי של אנשים. סוגים של אנשים נורמליים וסוגים של סופר נורמליים. וזה באמת בעיה שיקול רצינית. אבל דרך אגב, זה לא בעיה בשיטה של הטיפול, אלא בחלוקת משאבים בחברה כולה. הרבה משאבים בחברה לא מחולקים באופן שוויוני. יש the inverse care law, יש רופא משפחה בווילס, שהוא כתב מאמר בשנות ה-70, שהטיפול הכי טוב בכל חברה בעולם ניתנת לאנשים הכי פחות צריכים לזה, והטיפול הכי נורא ניתן באוכלוסיות שהם עשירים והם בריאים. אז אפשר לטפל גם בזה, אפשר להציע אפילו בחברה, שאם יהיה דבר כזה, אנחנו ניתן סיכוי להשפחה למסכנים, ולא לעשירים, אוקיי? זה באמת חזון למועד. אז לסיכום, אני אומר שכיום אנחנו לא מדברים על זה בכלל, אבל אני חושב, צריך לחשוב על זה, שבאופן עקרוני, השפחה איננה דבר פסול, למרות שיש הרבה אפשרות לקלקל על ידי זה, אבל יש גם כן הרבה אפשרות לתקן על זה. תודה רבה.